פתרון זה גן החור. במגרש שלהם ראיתם חופים 12 ו-11 הבדל. 15 אליפויות לעידן מימון והחברים שלו, האחרונה ב-2008, 12 אליפויות לגלעד מאור והחניכים שלו, הדרבי ה-61 מאז פתיחת המילניום, הדרבי הגדול של ראשון, מסדר לנו כאן הצגה, ומאז שהחלה הספירה הזו, מכבי 30 ניצחונות, הפועלים 21, עוד 9 משחקים הסתיימו בשוויון. מכבי ראשון לציון תפתח את המשחק ותתקוף ימינה את השער של תומיסלב סטויאקוביץ' שאכן פותח היום בשביעייה, לא בטוח עד כמה הוא כשיר, אבל בכל מקרה הוא פותח בין הקורות. יצאנו לדרך, לא נשכח את הבליץ מהמשחק הראשון. מכבי פשוט היממה את הפועל ראשון שנותרה ללא תגובה למרות שהיא חזרה מפיגור 6 שערים מוקדמים. לובני, לגבי גן החום, אל תשכח שקבוצות עובדות מאוד קשה במהלך השנה כדי להשיג ביתיות, גם סדרות חצי הגמר, היום כבר בשיטה של השנה, רבע גמר, וכמובן בגמר, זה עלול להוציא את העוקץ ממשחקי הליגה הסדירה. אז יש כאן הרבה, זאת אומרת, זה שיקול מאוד מורכב. כדור של מריאן, מנסה להכניס אותו לבירנבאום, עבודת הגנה טובה שם עם עזרה של אוסטרמאמר. הטירוף בהגנה של הפועל ראשון חייב לספק את הסחורה, רושקה עולה למעלה, נעצר בעוד עבירה. האגרסיביות בהגנה של הפועל. אני לא מדבר על אגרסיביות בדקה הראשונה, בוא נראה אגרסיביות דקה 28. רושקה מנסה לעבור את שירי, רוצה את מריאן, התנועה פנימה של נאמן, מריאן הולך לבד, יש שריקה, הכדור הזה בהתקפה של מכבי ראשון, דקה 0-7 בתוך הדרבי. כן, וגלעד מתחיל עם רוזנטל בהתקפה. הוא רוצה להשיג ממנו את אלמנט משחק הריצה. דיברנו עליו. יד מודפת לפסיבי. מכבי חייבת לייצר זריקה, נאמן עולה, משאיר את זה, כדור טוב שלו, רוזנטל מנסה, יש שריקה לעבירה, ומכבי ראשון הולכת אל הקו. וזו נאיביות של הגנה של הפועל ראשון, שעבדה מצוין לאורך דקה שלמה. ובסוף אפשרה ליואב לתת את הכדור הזה לראות כולנו. פיליפ מריאן יזרוק את הכדור, הבקיע שביעייה במשחק הראשון, כמו יואן רושקה. הנה מריאן מול סטויאקוביץ', בואו נראה איך סטויאקוביץ' נכנס למשחק! עצירת שוער ראשונה לתומיסלב סטויאקוביץ'. לפחות מהאנרגיות שהוא משדר, זה לא אותו שחקן, זה לא אותו שוער מהדרבי ביום שישי. מימון לחיצת יד עם בירנבאום בהתקפה הראשונה של הפועל במשחק. נעלנו דקתיים. בוטוליה. מריאן בא לסגור את הדרך. בוטוליה הולך על זריקה קשה. יש צהוב ראשון עם עזרה למכבי. עבודה טובה של מריאן. הולך על היד של בוטוליה. מה שאנחנו רואים שהרבה שחקנים לא עושים מולו. ערן צרפתי. החפירה הפירמה של דדי פרץ. כדור טוב למימון. הסגירה יפה מאוד של יוליאן סטראט. ועכשיו מכבי רצה קדימה עם מריאן, יש לו בפינה את בירנבאום ויש שריקה לעבירה. עבירה של הרשקוביץ. שתי הקבוצות באו עם הרבה... לדקתיים בחוץ. שתי הקבוצות באו עם הרבה אנרגיות פתיחת המשחק, זה יפה לראות. הטוב של יוליאן סטאד במהלך הזה. מריוס לפ, הפירות של הפועל ראשון לציון במרכז ההגנה. אגב, אני חושב שעל העבירה הזאת אפשר היה להסתפק בצהוב, פתיחת משחק, לא רואה שם איזה עבירה יוצאת דופן. כן, אבל זה שדר, אתה מכיר את השופטים, אומרים, בוא נשדר ככה. אמירה, כמובן, לא אמירה של השופטים ימיני ופלט. מריאן, מוריד לפינה, כדור טוב, קל אברהם בעמוד! עוד החטאה, רושקה מתגלגל, הכדור הזה לוקח אותו. רושקה לקראת החוזה החדש, תאמין, הוא מתגלגל ומתקרב. קוד, חשבתי שהוא מורח אותך עוד רגע עם הקליץ' הזה בכיוון שלך. לא, הרומני יודע. אוטוטו זה נגמר, אתה יודע, זה צריך להמשיך את זה. הוא לא רוצה להתגעגע לקבבים של יפו. מריאן נותן את זה ליואב נאמן, רושקה יכול לעלות למעלה, מעדיף מסירה לרוזנטל, סגירה טובה של עידן מימון. והמסירת דילוג הזאת של מריאן ליואב נאמן, לא הדבר הכי מתאים ביתרון מספרי. הנה הסיפתח, הגיע הזמן לראות שער אריאל רוזנטל, 3:30 עד השער הראשון בדרבי הזה. זה
צהוב שני לחובת המכבי ראשון. בוא נראה את ההילוך החוזר, אני לא בטוח ש... שום דבר. שום כלום. ניסה ללכת לכדור. לא מצדיק. מה? ניסה ללכת לכדור. כן. לא, לא, הוא לא נגע בו אבל, דוקטור. הוא טוליה יזרוק את הכדור הזה משבעה מטרים, הוא סטאג. מסובב כדור, יש לו תנועת כף יד פנטסטית לבואן בוטוליה, יש לו שער ראשון. 14 מדי שערים של בוטוליה במשחק מספר אחת, ואנחנו בשוויון אחת. אני מצפה גם מפלט וגם מימיני, אתה יודע, להיות יותר קרובים עם העין לאירוע, שתי ההחלטות האחרונות, גם השתי דקות של הפועל, גם הפנדל עכשיו לחובת מכבי, באיזשהו מקום, אתה יודע, אם יהיו כאלה, זה סתם ילהיט את המשחק. סטויאקוביץ' נכנס מצוין למשחק, בוטוליה נותן כדור טוב, איזה יופי! וזה בפנים, הרשקוביץ' מסיים את המתפרצת. מתחיל ונגמר בסטויאקוביץ' עם פתיחת משחק מצוינת. איך הוא מכניס את הקבוצה שלו מבחינת האנרגיות, זה נותן המון המון לקבוצה. רק טובה של הפועל, רושקה, כדור מצוין ליוב נאמן, עושה את ההטייה, איזה יופי, נאמן! אני ציפיתי מחממי לעצור את יואב עם התנועה, עם הרגליים, לא להביט עליו, עובר אותו. היה לו מספיק שטח ומספיק זמן לעצור אותו. חממי. נפתי למיימון, גלעד מאור, שואל מנוסה במשחקים הללו. יודע להוציא את האנרגיות מהשחקנים שלו. אני יודע שהערב זהו משחק מפתח בסדרת הגמר שתקבע מתי אלופת 2012. הנה המתפרצת, נאמן, יכול לתת כדור, שם אותו אצל בירנבאום. 3-2 מכבי. כמעט איבוד כדור של יואב במעבר, אבל התעשת. לכן ניזהר לא להיכנס לתוך הרחבה. טוב של מתפרצת של מכבי ראשון. ומסירה לא טובה של צרפתי, היה קרוב מדי לפרץ, הייתה לו שנייה קודם אפשרות מסירה, הוא לא לקח אותה. שריקה טובה של פיליפ על פרץ. צריך לבוא לעזור לו, הוא בחור גדול דדי, אבל לעזור לו. אני רואה את תנועה של בוטוליה פנימה, אבל גם צרפתי, כאשר הוא מניע כדור, כדור את זה. אל תדקה מאחורה, תנוע פנימה. תביבו ג'לי, זהו, זהו, לפתוח קצת. בוטוליה, עכשיו יש... את זה סטאפ נועל את השער. אבל זה הכדוריה, אתה מבין? מה שקרה עכשיו, נכון ש... יוליה נצא, אבל זה הכדור יד, כי ברגע שנכנס עוד אחד, עוד שחקן פנימה, הוא לוקח איתו שני אנשים על הקו, ופותח את המסדרון. יוליה מנסה פעם נוספת, מדייק. פיליפ מריאן לא לומד שמול בוטוליה, אתה לא יכול לאפשר לו את הזריקה הזאת. מבחינתו זו זריקה יותר קלה, כי הוא משתמש בפיליפ מריאן כאיזשהו אמצעי, לא, למיסוך, הוא משתמש בו להסתיר את הכדור ממשרד. 39 שערים הפקיע בוטוליה בסדרת חצי הגמר, בה ניצחה הפועל את אסה תל אביב 2-1. הוא הפקיע 14 שערים במשחק הראשון, הוא נמצא בכושר מצוין, מכבי מאבד את כדור, זה הולך קדימה, הנה הטייה, שירי כובש! איזו פתיחה של הפועל! יפה, יפה. שני שערים ממתפרצות מתוך ארבעה, יפה מאוד. יפה מאוד. 4-3 לאדומים. בינתיים הם מענישים על כל טעות. הענישו על העצירה של... על הפנדל ועל העצירה מאשר של דומי. עכשיו על העיבוד כדור. עוד עצירה של סטויאקוביץ'. רוזנטל מתקן. הוא מתקן, אבל הזריקות של מכבי מחוץ... באזור ה-8-9 מטר לא רציניות. חצי גובה, מכניסות שוער למשחק. גם יואב נאמן, גם רושקה. עכשיו רוזנטל, אלה זריקות. שיוצרות אצל שוער מומנטום. מכבי ראשון מנסה לייצר פה קצב שבסופו של דבר הוא קצב שהוא טוב לה, אבל מבחינת סבלנות בהתקפה היא צריכה קצת יותר סבלנות. לאורך זמן הזריקות המהירות האלה לא השתלמו לה. בוטוליה. אם לבודד אותו, יש שריקה ואיבוד כדור של הפועל ראשון בהתקפה הזו. מריאן, מריאן נמאן, אהרון, נאמן, חילופי הגנה, התקפה, ייכנס רוזנטל, ירד אמיר אהרון במכבי ראשון לציון. רוזנטל מתבגם בעמדת המרכז, מריאן, מימין רושקה, פעם אחת רושקה.
מבעט את ההתקפה הזו של מכבי ראשון. היד למעלה, חייבת לבוא זריקה. אגרסיביות טובה מאוד של בוטוליה ברגע הנכון. יש צהוב עם הזרה לבוטוליה, צהוב ראשון של הפועל ראשון. מריה, רוזנטל. מי עושה את התנועה? גל אברהם, כדור מעניין, אבל הוא נסגר. מימון בליווי חכם. פסיבי, פסיבי היה שם. לא, אבל היה כרטיס צהוב שביטל את היד. פועל ראשון מצופפת, 9-23, מהפתיחה, מריאן משתחרר, כדור טוב שלוקח סטויאקוביץ', 4 עצירות שוער לסטויאקוביץ'. הנה ההזדמנות, מימון לוקח את זה ומבקיע את השער הראשון בסדרת הגמר, בעונת 2011-2012. עזר. העל של הפועל ראשון בטירוף, בדיוק כמו ההגנה של הפועל, בריבאונד נפגע. איזו הטעיה של עידן, קיבל מסדרון, פעור לרווחה. כך הרבה אמוציות הקרב הזה בין הפועל למכבי. כרטיסים למשחק נמכרו עוד לפני שנערך המשחק הראשון בסדרה. נזמין אתכם לבחור את השחקן המצטיין של הערב. אתם מוזמנים לשלוח את המילה שחקן ואת שמו ב-SMS ל-551. יש פרסים. הכי בטוח, הכי כדאי, תמיד איתך, יונט. כי לכל שבוע יש סוף שבוע. שברולט אורלנדו, רכב פנאי עם 7 מקומות ישיבה. קולומביה דריימייקר, כמו סנדלית, אבל ביפה. גרינבאום מוחלף, כתב שם בומבה בראש. ולוזו נכנס במקומו. מריאן, רוזנטל רוצה את זה, מריאן הולך ומוצא את טומיסלב סטויאקוביץ' דרוך. ושוב, זו זריקה מהירה מדי, קצת מכבי ראשון. רושקה. עבודה מצוינת של שירי בקריאת המשחק על רושקה. אין לו ברירה אחרת. בואי יודעת עד כמה הגנה היא מפתח במשחק הזה. מריה, רוזנטל, ייתן בהטייה, אבל החדירה, דרך שירי שם לא פשוטה, הרשקוביץ בא לעזור. וזה לא מצריך את הפועל ראשון לעזור לשירי כל פעם שרושקה מגיע מולו. איבוד כדור שני של פיליפ, הוא לא במשחק בינתיים, הפנדל או משהו אחר, צריך להוציא אותו, לא ממוקד. גם שני איבודי כדור, תוך 11 דקות, זה באמת הרבה. שוב מימון, הפעם מימון נתלם, הכדור הזה של מכבי ראשון לציון. דניאל פרידמן נכנס, ושוב עצירה מצוינת של סטויאקוביץ', השישית שלו במשחק, ובעבר השני, הכניסה הזו של לוזון, אבל המשחק נמשך. היה שם את הניסיון לא מוצלח של לוזון לזכות עבירת עוקף. זה כבר מצליח פעם במשחק למשוך עבירת עוקף הפעם, ולא עבר. לא, לוזון זה רק עניין של זמן של שתי דקות, אתה יכול לספור את זה. אתה יכול להריח את זה, מה שאני אומר. נתבנק אליו. בוטוליה, עם מימון. הרשקוביץ' מחכה בפינה. שוב מימון. משאיר כדור לבוטוליה, שריקה לעבירה. דדי פרץ יחדש משחק עם בוטוליה. עולה למעלה, נותן כדור טוב, זה עורד לפינה. הרשקוביץ'! זה הביצוע של כדור יד. וזה שער של בוטוליה, שפשוט משך את מרכז ההגנה של מכבי ראשון. ניתן כדור לעידן. בוטוליה מהר, ובוטוליה שם את זה במשקוף. הפועל הייתה חייבת לפתוח פער שישמור על מרחק בטיחות ממכבי ראשון. ההפתעות הללו של בוטוליה עלו לא טעות ביוקר. אבל למרות ההחמצה של בוטוליה עכשיו, מכבי ראשון בלחץ, אתה רואה את זה על הפנים של השחקנים שלה, המומנטום חד משמעית בצד של הפועל. הם צריכים אבל לזכור את זה הרבה יותר
אבל עכשיו היה באמת שלושה שערים, זה לא משמעותי. הם חייבים פה סטופ במהלך הזה, הפועל, מבחינת ההגנה שלהם וכמובן השוער. בינתיים, לרבע הראשון של המשחק זה שלטון של הפועל. על אף שהתוצאה, אתה יודע, לא בדיוק יתרון שני שערים, אולי לא מראה את השליטה האבסולית. בכל מקרה, לעצור את מכבי על ארבעה שערים ב-13 דקות, זה יפה. אם זה יקרה, אתה יודע, עד סוף הרבע הזה. לא נשכח איך נפתח המשחק הראשון בבית מכבי, עם הופעה, מפגן חד צדדי של הצהובים. ימיני ופנט נותנים כאן הזרות בקטנה, הם שמים לב מה קורה בין השורות בניואנסים. מריאן מחטיא גם את הזריקה הזו. מה, סטויאקוביץ' נפגן במחצית הזו. באמת, צריך לראות סטויאקוביץ' נגע בכדור בזריקה הזו. מה זה נגע? מה זה נגע? כאן זה היה נראה כמו שהכדור פוגע בעמוד. עכשיו מכבי ראשון בהגנה חייבת לשים סטופ בניסיון ההתקפה של הפועל ראשון לציון. מיימון הולך דימה, כדור בשבעה מטרים. מיימון לא יכול כנראה לזרוק עם היד בכלל, לא יכול אפילו לתפוס את הכדור. כפי שאני רואה, הדוקטור פה יודע יותר טוב. הוא יכול, תראה, ראיתי אותו בחימום. בוא נגיד שברור שהוא היה מעדיף להיות דייקים שיש לו, אבל מסוגל להוציא את זה. הנה בוטוליה, דייק מהקו, גם הפעם הוא מדייק. שער שלישי, שער שני משבעה מטרים. 7-4, הפועל ראשון על מכבי. זו החשיבות של עידן, שהיה חסר במשחק הקודם. אנחנו זוכרים את גיא כהן והרשקוביץ, שסגרו להם את הקיר. את הצד הקצר והכריחו אותם ללכת כל הזמן לאמצע, למרות שזה עבד, חלקים גדולים של המשחק, עידן בנוכחות שלו, וזה שיכול ללכת גם לקצר וגם לארוך, פותח ומעביר את כובד המשקל, גם מבחינת ההגנה של מכבי ראשון, היא חייבת להתייחס אליו, זה פותח את המשחק לגמרי. רושקה משחרר כדור לפריד, פריד מוריד יפה מאוד, גל אברהם שוב פוגש את העמוד המנחוס, וואלה נדבר קשת מכבי ראשון. הנה באה ההזדמנות, הרשקוביץ! 8-4 פוינט! טיימאוט של גלעד מאור בתסמון מצוין. טיימאוט מצוין, להשאיר את המשחק בידיים. דקה 15, 8-4. וגם לאנגלי כבר נכנס למשחק. מה, אני עדיין לא מבין את ההחלטה לא לפתוח עם לאנגלי, אבל גלעד מאור, טיימאוט שלו, ננסה להאזין לו. אתם חייבים להבין דבר אחד, התוצאה 8-4, אבל ההתקפה האחרונה זה השיטה. הבעיה היא ש-4-5 פעמים מהגולים שלהם היה מצב מצוין, פגענו בקורה ומיד לא ירדנו. קיבלנו 4 מעברים על זה, דיברנו על זה. דור, להמשיך בשיטה. לתת את הגול הראשון, לרדת מהר, לא להוריד ראש בגלל החטא. יאללה, קדימה. ברק. יאללה, גול גול. תשמע, השיטה זה יפה, אבל אתה רואה שבסך הכל הפועל ראשון עושה את הדברים של מכבי ראשון. מעברים אחרי החטאות, אחרי קורות, מתפרצות. ומכבי ראשון בעיקר בסט גיים לא מוצאת את עצמה. במשחק המאורגן לא מוצאת את עצמה. נכון שהיו קורות פעמיים של גל אברהם, שכבר עברו שוער, אבל אתה יודע, זה חלק מ... ששוער נמצא בזון, לא תמיד הכדור צריך לפגוע בו. מספיק שהוא קופץ, מספיק שהוא פותח לך, ואתה זורק מחוץ למסגרת או לקורה. זה חלק מהעניין אצל שוער. ובמיקרו השחקנים יודעים את זה. כן, זה מרתיע, זה בהחלט מרתיע. דיברת על לאנגלי, למה הוא לא פתח, אתה יודע, אתה יכול... לקחת את זה לשני כיוונים, כי שחקן כמו אריאל רוזנטל, בכל זאת, אחד השחקנים הבולטים בליגה בשנים האחרונות, לא לתת לו לשחק משחק שני רצוף, למרות שמשחק שעבר הוא חק. אתה גם רוצה לשמר אותו בסדרה ולהכניס אותו לעניינים, וזאת זה השיקול. אקרמן. חירוף גדול על הספסל של הפועל ראשון לציון בעקבות ארבעת השערים האלה, ההפרש הגדול הזה של הפועל ראשון לציון, סער פרקלמן השחקנים שלו, מבחינתי זה 0-0, המטרה בנשק של הפועל ושל מכבי ראשון לציון, לא להפסיק לרוץ. תודה רבה אקרמן, הבעיה שבריצה, רבותיי, בריצה מתעייפים, בריצה מתעייפים, ואז בהגנה אתה חוטף זנדות חבל על הזמן, צריך לבסס בין מה שהמשחק נותן.
לא לרוץ סתם כמגמה, מה שהמשחק נותן. ערן צרפתי נבלם בחומה הצהובה, בוטוליה, מי יקח שריקה, נותן כדור, שם אותו בפינה אצל חממי, הנה צרפתי עם הטעיה אחת, שוב בוטוליה, פנוי מימון, איזה שער לבוא לבוטוליה. שער גדול, ויוליאן צריך לראות את המשחק מהספסל. יוליאן, ההגנה שלו לא משאירה לו הרבה ברירות, אבל זריקה מעשרה מטר, הוא חייב לקחת. גם כאשר הוא מחלק, גם כאשר הוא מחלק בינו לבין ההגנה, קצר הרחוק, להכניס קצת, הנה נכנס אלדר, שנתן משחקים טובים לאחרונה. אמיר אהרון עומד מולו, וכאילו לא רע בחיים את בוטוליה, נותן לו לזרוק, מסתכל עליו. כן, צלם חתונות. רושקה, נאמן, עוד עצירה שם של שרי. פתאום אמיר אהרון, אתה יודע שהוא מפרק בשר מיומן. לומדים אותו בשוק הסיטונאי, עומד עם מביט. כן, התקפה קודם, הוא נפנף אותו בקלות. זה סוג אחר של שחקנים שבאמת באמת לא ראינו כאן. כן, נראה לי שגם שירי עבר את קורס פירוק הבשר. לקח שם את יואב נאמן, קיבל כרטיס צהוב עם אזהרה שנייה של מכבי ראשון. 9-4, כמעט 17 דקות מלאות במשחק הזה, יתרון שיא בסדרה להפועל. יש עוד כמה חבר'ה מהפקולטה לנגרות במכבי, למשל נדב רובין, אפשר להחליף ביניהם, אתה יודע. נגרות ומסגרות. כן, מה שנקרא נגרות מסגרות פעם. אתה הבין? ברק פריד, מול סטויאקוביץ', גם את זה סטויאקוביץ' לוקח. איזו הצגה של הסרבי. אתה יודע, ברק פריד זרק שתי זריקות. איזו נכנס למשחק ועכשיו את הפנדל. וככה שואל מוציא שחקן למשחק. עכשיו מימון בא, נותן כדור בפינה. צרפתי, עבירה של לנגלי. והמשחק הזה מתחבב עם היציאה של נדב רובין, אבל שום דבר לא עובר כאן את גבול הטעם הטוב. אנחנו רואים פה עכשיו, בגלל הנחיתות המספרית, שלנגלי לוקח את בוטוליה, בגלל שהפועל זה חמישה שחקנים. שתי דקות לברק פריד. כן, הוא לא יודע למה. אבל הייתי לוקח את בוטוליה מגמה כל המשחק, אוקיי? שחקו איתי חמישה על חמישה בהגנה. בוא נראה מה עידן יכול לעשות, למרות שיש לו גם בלי את המסירה. להוציא להם את ההרתעה מאחורה. זה לא שתי דקות, הוא כבר... מעל גובה הכתפיים לגובה הצוואר ומעלה, שתי דקות לטעמי. מוצדק חד ואיכותי. החליט מהעבירה הקודמת, לא... אבל... אני חושב שהשופטים צריכים לתת קצת יותר במשחק לרוץ, אבל מכבי ראשון... מה יקרה אם יאבדו אותו במקרה הזה? זאת השאלה. מכבי ראשון מנסה לייצר אנרגיות דרך היתרון המספרי שהיה להם. מנסה לייצר אנרגיות כמו שיש גם פה. ראינו פה את חן בירנבאום, כנראה שיש איזה מה שנקרא פתח בגולגולת. דוקטור, לא רוצה שתלך לתפור? בירנבאום מדביק מסטיק והכל בסדר. לא, הדוקטור פה, הוא תופר אותו צ'יק צ'אק תוך כדי שידור. העמדה שלנו היא גם ככה כמעט בספסל של מכבי ראשון. אפשר לפנות את השולחן וזה יהיה שולחן טיפולים. עיבוד כדור של הפועל ראשון לציון. כל טעות של הפועל ראשון תעמוד לחובתה בהמשך. קהל של מכבי קצת אפתי, אתה יודע, למעט הילדים קצת שזה... אני לא רואה תנועה בגזרה. מריאן לא במשחק, רושקה לא במשחק, כי הם לא נכנסים מהר, הלך החצי. כן, רושקה ומריאן עדיין לא כבשו שער, רושקה רוצה את הראשון שלו. גידי שירי שם את הנשמה ואת כל האנרגיות שלו במשחק ההגנה. הנה לנגליב, מוריד את זה. שוב לאנגליב, נאמן לוקח זריקה, כדור נפלא שלו, אבל זה שוב פוגע בעמוד, הוא פיסטויאקוביץ'. משהו נדבק שם לעמוד, בוטוליה, אין צעדים, הכדור נשאר שלו, וההתקפה הזו מתחילה מחדש. שירי, אומר חבר'ה לאט לאט, ייכנס גיא כהן בפעם הראשונה. תשע עשרה דקות, החמש עשרה שניות. 9-4, חמישה שערי הפרש. הפועל ראשון לציון שלא זכתה בתואר מאז 2008. עוד איבוד כדור, שני ברציפות. רושקה,
יופי של הגנה, יופי של הגנה. זה שתי דקות, הוא תופס אותו. כן, אבל עדיין, עדיין שווה, זה גול. פעם שנייה שלו סחמאמי. פעם שלישית הוא הולך הביתה. אין לי בעיה עם שתי דקות, זו עכשיו הייתה עבירה שעדיין משגעת את מכבי שלא כבשה, למרות שיואה רושקה היה לבד באחד על אחד כאילו, עדיין עבירה טובה. פיליפ מריאן, יש שם תנועה אחת של דור גבע שנכנס, סטויאקוביץ' לוקח גם את זה. הוא לוקח את מיימון פנימה, הולך חזק עד הסוף. הוא לא יכול לקחת, מיימון לא יכול לעצור אותו, תשמע, הוא סוס פיליפ. לא, וזה חשוב מבחינת מכבי ראשון, שפיליפ מריאן לוקח אחריות, לוקח עליו את הקבוצה, אלה הדקות שצריך אותו. בואו נראה אותו מהעונשין, משאיר את הכדור לגל אברהם, שלוקח את הזריקה, סטויאקוביץ' עדיין לא ספג מהקו. הנה סטויאקוביץ', עוד עצירה! בואו נעמדים. בואו נעמדים, הוא נותן הצגה! וואו, מחשף אותם, שלוש עצירות משבעה מטר. עם מריאן פריד, עשרה עצירות שוער בטוטל. מה, לפחות מבחינת גל אברהם ומריאן, זה פנדליסטים חבל על הזמן. הוא היה עכשיו בזון, הוא מחשף אותם, 21 דקות, ספג ארבעה שערים. אנחנו מעבר ל-20 דקות. האלמנט הפסיכולוגי פה רק צובר תאוצה. שירי, מיימון. העבירה על בוטוליה, הוא טוען שגל אברהם דחף אותו. אמיר אהרון ייכנס במקומו של גל אברהם בחילופי הגנה התקפה. את הזיעה צריך לנקות, אמיר אהרון. אחת העוצמות הגדולות של מכבי ראשון בהגנה. בינתיים יש נחת לקהל הדום של הפועל. זה הצד היותר רגוע של האולם. כן, עד עכשיו מכבי ראשון לא נתנה לקהל של הסיבות יותר מדי לטעול. רוזנטל, שירי, למיימון. מיימון חופר לתוך נדב רובין. לא שזה מטריד את רובין. שתי דקות למי? לבוטוליה? לא, לשניהם. בוטוליה ואמיר אהרון. זה היה מיותר, לדעתי. לא היה שם שום דבר יוצא דופן. לדעתי, השריקה הזאת מיותרת. היו פה הרבה שריקות מיותרות, דוקטור. במחצית הזו. לא, זה לא שתי דקות. זה לא, זה מוגזם. מה זה, כדוריד, אחילק? לא כדורף. לא, אתה מזלזל בכדורף? לא, תשמע, בכדוריד מותר מגע, עוד פעם, סביר. יש פה עימות בין שניהם, תן לזה לרוץ. חייבים לתת לזה לרוץ. שירי רוצה לרוץ עכשיו, שתי הקבוצות עם 15 שדה, שוב הפועל ראשון, תקועה על 9 שערים ולא מצליחה לעבור התקפה מבלי לאבד כדור. כן, ומכבי ראשון לא מסוגלת לרוץ, מסתכלים שם נפטרים מהכדור. לא להאמין איזו הצגה, איזו הצגה. לא להאמין איזו הצגה של השוער, לא להאמין. מה, אחד המפגנים הגדולים של שוער, ראיתי את זה אולי אצלו בחצי גמר, או ברבע גמר אצל סטויאקוביץ', נותן כאן הצגה סופנית. אבל בצד השני ההתקפה של הפועל ראשון תקועה. מעט יותר מ-8 דקות עד לסוף המחצית. מיימון, איזה כדור, וואו! איזה שער גדול לאוזנטל! איזה אסיסט למיימון! כפיים, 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 כפיים. וזה שער מבחינה מורלית גם. יוני גדל במכבי ראשון סטויאקוביץ', שם פלומבה על השער, קוף! לא, זה כבר, אני רוצה להביא כאן, אתה יודע... אני רוצה, יש לי איזה רומניה שתבוא לבדוק את השער במחצית, היא יודעת מה קורה. אם יש פה קישוף, היא תגיד לך. תשמע, האמת שעברתי ליד השער, הוא מסריח משום. אה? השער מסריח משום. הרומניות הצועניות, הן מבינות בזה. 7.5 דקות לפינאלה של המחצית הזו, מיימון החוצה. 10-4, 6 שערי הפרש. להפועל, מי היה מאמין שזאת תהיה התוצאה? הנה נאמן,
הפעם הוא שם את זה בעורמה בתוך הרשת, יואב נעמה. לדעתי זה 10 דקות בלי שער של... כן, 10 דקות, היה 6-4. 10 דקות בלי שער של מכבי. 10 דקות מומנטום שהפועל חייבת להפיק ממנו משהו. הוא לא יוכל לשמור על זה כל המשחק, זה נדיר, אבל הוא חייב להפיק מזה, הפועל חייבת להפיק מזה משהו. סירה מצוינת של אלדר, שקלו שלוקח את הכדור הזה. עם סקור כמו שיש לנו עכשיו, 5 שערים זה הרבה. השאלה מה יהיה כאן במחצית השנייה. הפועל חייבת יתרון הרבה יותר גבוה. מכבי יכולה לבוא קבוצה שונה. מכבי יכולה לבוא קבוצה שונה בחדר הלבשה. כבר ראינו את זה גם בזה שהיה כאן באשרים. בהחלט, אבל מה שמדהים מבחינת מכבי ראשון, זה שאנחנו לא רואים אף שחקן שם. שאתה רואה, אוקיי, הוא במשחק, הוא יכול לייצר קצת יותר, כי אף אחד שם לא במשחק. כדור נפלא, רושקה! איזה אסיסט נהדר לדור גבע! אבל זה לא פעם ראשונה שדור גבע חופשי על הקו, הפועל ראשון צריכה לתת את הדעת על הסיפור הזה, לא פעם שלישית או רביעית. למה? כי הוא עושה תנועה, הוא עושה תנועה. זה צריך לראות מה עובר לך מאחורי הגב. 6 דקות לסיום המחצית, הפער הולך ומצטמק, 10-6. מימון, הסיבוב של גיא כהן, הגנה טובה וטובה ויעילה של דור גבע. אגב, האבא יוסי עלה לליגה הלאומית עם הקבוצה המשנית של מכבי ראשון, והנה גיא כהן עם שער בכורה במשחק. יופי של עבודה, יופי של עבודה. גיא כבש 5 במשחק הראשון. יופי של עבודה. 11-6. נאמן, לנגלין, מריאן, רושקה, דור גבע, לוזון, שחקני השדה של מכבי ורושקה עם השער הראשון שלו כן, במשחק שער, הזה. כן, זה שער שכולו לנגלין, שבאחד על אחד עובר את שירי, משאיר את רושקה לבד. ההגנה של הפועל כצפוי התעייפה, אין מה לעשות, עברו כבר 26 דקות, היא בעייפות של 4 דקות. אולי שר ייקח טיים עוד קצת לנוח את הדקה הזאת, זה המון, ולקחת חמצן, ולהרגיש קצת את הנשימה מסתדרת. צריך באיזשהו מקום את הטיים אאוט. גם אם... איזה גול, איזו יד לבוטוליה! זה שער שאנחנו באמת לא רואים כל יום. בחצי עין עקומה, הוא ראה ששקלושי לא מסתכל עליו. שקלושי כבר הסתכל על השחקן הבא שהכדור אמור להגיע אליו. אני לא מבין, אני לא מבין, דוקטור. למה אין אישית? 60 דקות על בוטוליה. לא מצליח להבין. עם עוד כדור של הפועל, עכשיו מכבי יכולה להגיב בהתקפה הזו ולהקים את הפער לשלושה שערים בלבד. בוא נגיד שבסטאפ הזה זה בהחלט משהו שמתבקש, פחות לנסות אותו. הוא פשוט עושה יותר מדי נזק למכבי ראשון, בכל האספקטים, לא מבחינת השערים שלו. מכבי ב5 הדקות האחרונות עם 4 שערים, אותה כמות שהבקיע ב20 הדקות הראשונות. משהו השתחרר בהגנה של הפועל ראשון, ומשהו השתחרר מהעבר השני בהתקפה של מכבי. מריאן, בחוץ, קופן! אני לא מבין. זה מביא את הרומניה הזו, ביבי. אני מבין את גלעד, שרוצה להכניס לו למשחק, הוא עוד לא כבש. אבל הוא לא שם, הוא לא שם. זה האימפקט של ההפתעות הקודמות, פשוט... ארבע, זריקות 7. כל הזריקות 7 לא נכנסו. עכשיו בוטוליה, מאבד כדור נוסף. הטעויות של הפועל ראשון בהתקפה יעלו לה ביוקר. יש עבירה של רוזנטל, 2 דקות בחוץ. פעמיים חמה מיוחד ל2 דקות, רוזנטל פעם אחת, בוטוליה פעם אחת. זה המאזן של הפועל אלבר ראשון לציון. מכבי ראשון עם ברק פריד ועם אמיר אהרון. כל אחד קיבל דקתיים מנוחה. קבויה כמובן. פחות מ-180 שניות עד לסיום המחצית הזאת. מריאן,
לאנגלים, הנה דורגבה, רושקה רוצה ומקבל. עוד כדור שיורד לדורגבה, יופי של גול! ודורגבה עם משחק מצוין. שני שערים לדורגבה. דקות האחרונות. דינמי, גם בהגנה. פסק הזמן של שר פרנקל, אולי מעט באיחור. מכבי ראשון מוחקת כאן מחצית מהפער שעמד והפועל. מה, נחלשים, טבעי, אי אפשר לשמור אותו קצב 30 דקות, משחק מאוד מהיר, מאוד פיזי. משחקים עוז, גידי, ערן, עידן וגן, בסדר? אתה בא לחילוף עוז, אתה לא בא לחילוף, גידי אתה לא בא לחילוף, היחידי זה ערן ממריו, חמישה על חמישה ארוך בהתקפה, תעשו את התנועות שאנחנו רגילים בחמישה, כן, ולרדת את ההגנה ולתת, היי, לתת עוד 2.5 דקות אגרסיביות בהגנה. כן, גל אברהם כבר סובל שם מהתקפציות כאלה ואחרות. דוקטור, פתרון לעניין? למתוח כמה שיותר. כמה שנים וכמה פציעות פחות. נוסחת הכסף. לא, אבל גל... גל שחקן מדהים ומשחק כבר שנים, גם כשהוא פצוע וגם כשכואב לו והוא מוציא מעצמו כל פעם. איזה כאב. דוקטור, איזה כדור ידן לא כואב לו? כואב לו בגיל 12, מפסיק לרחוב לו בגיל 35. כן, אבל... לא, ואז מתחיל לרחוב לו יותר. אבל לא כולם שחקים 60 דקות, 12-13 שנה רצוף. אקרמן, מה קורה במכבי? גילה באור לא מתרגש יותר מדי להחטוא את הפנדלים של הקבוצה שלו, אמיר אהרון קיבל משימה אישית, עידן מימון. ובכן, גיא כהן, הכדור הולך לשירי. הרבה זמן לא ראינו שער של הפועל, כהן מכניס כדור, מי עושה שער? יש שיקה לעבירה, כדור של הפועל ראשון. הגנה של מכבי הולכת ומשתפרת. שער רוצה התקפה ארוכה, קצת לו ביתרון נכפרים, קצת התקפה ארוכה, לאשר כמה שפחות. בוא נראה את זה. ועד צרפתי. ההגנה שלהם מפחידה לה. בינתיים הוא מקבל את זה. זה מה שהפועל ראשון רוצה, הם רוצים את העבירות האלה. רוצים הרמת יד. מימון רוצה כדור. מריאן, הנה ההזדמנות, ובירדו מפקיע את השער. הדקה האחרונה של המחצית. שלושה שערים עלולים שלא להספיק להפועל במשחק הזה. עוד איבוד כדור. הפועל ראשון פשוט מתפרקת בהתקפה. ועכשיו לאנגלית ומהר במתפרצת. נותן גול, הכדור פוגע שוב בעמוד. קצת חוסר תיאור במתפרצת הזאת. היה לו בוויק סייד עוד שחקן להוריד כדור אליו. אני לא יודע מי זה ירד איתו שם, בוא נראה. חממי עשה בשכל שעזב אותו, לא נגע בו כי מה נוגע בו, זה היה נגמר בשתי דקות. זה קצת בלבל את לאנגליף. לא שחרר מסירה. נאלץ אותי זריקה קשה. וואו, אני רואה מה שמחפשים בזריקות, אתה יודע, סטויאקוביץ' פשוט מביא אותם לחשוב על... הנה מימון! מימון כובש! מימון עושה פה עבודה חבל על הזמן ועוד מיד. שער שני לעידן, האסיסט הזה של צרפתי, מכבי ראשון רוצה עוד גול אחד. לפני שהמחצית מסתיימת, מריאן עם הדחיפה הזו, ומה אומרים השופטים? תהיה עוד זריקה למכבי ראשון. צריך לראות מה פיליפ מריאן עשה שם, האם הוא נתן שם דחיפה שלא קשורה למשחק. בוא נראה. לא, אם כבר אז עידן הגיע לו לאיזו עצמה. הוריד מרפק לצרפתי אחרי העבירה, צרפתי החזיר לו. זה היה יותר שתי דקות לשני הצדדים מאשר השתי דקות שראינו קודם של בוטוליה ואמיר אהרון. אכן כך.
הזריקה האחרונה של פיליפ מריאן, סטויאקוביץ' מחכה לו בין הקורות, המשחק הסתיים, מהלך אחרון של המחצית הראשונה. איזה גול! איזה גול של פיליפ מריאן! כל המשחק, באחד מול שוער, הוא לא מצא מסגרת. בוא נה, מה הוא הוציא עכשיו מהיד? זה שער שכשהוא מגיע למסגרת כדור במהירות כזאת, השוער לא רואה כלום כי הגנה מסתירה לו. הכדור נראה לו כמו בננה. בוא נה, זה טיל קרקע, קרקע של פיליפ מריאן. אנחנו זוכרים את בוטוליה עם שער כזה בחצי הגמר מול אסם, חצי גמר הגביע. פרנקל מדגיש את העניין הזה ששחקנים הצעירים זה אומרים, אומרים מלובני, לא להתרגש אגב, חזרת בנקניקיות תגיד לי לא קיבלתי נקניקיה לא הביאו לך נקניקיה? עמדתי בחור בואו לא נדבר על זה. זהו, אז אנחנו ממריאים אל המחצית השנייה 13-10, הפועל ראשון שכבר הובילה כאן בפער 6 שערים. האם שלושת השערים יספיקו לה כדי להשוות את סדרת הגמר ל-1-1? התשובות בעוד פחות מחצי שעה. עבירה של נדב רובין, 2 דקות בחוץ על תפיסת חוצה. כן, מסדק. מסדק בהחלט ו... מצידו של רובין כבר בפתיחת המחצית צריך רק להזכיר לו לנדב רובין שחולצות מחליפים בסוף המשחק ולא לוקחים ללא רשות בזמן המשחק צרפתי למיימון בוטוליה מחכה בצד שמאל מקבל כדור יש לו בפינה את חממי הרשקוביץ יציאה טובה של רוזנטל הרשקוביץ נותן לבוטוליה הנה צרפתי, הופה, איפון של רוזנטל. מה מפתיע אותי במשחק הזה, אתם יודעים? שאופר לוזון עוד לא יצא 2 דקות. יש לזה הסבר, הוא לא עשה את הפרצוף התמים אפילו פעם אחת. עידן מיימון, איזה כדור, אוו יא! לא, לא, קו, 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 קו. הוא פוגע, היה בתחום האסור. אגב, ראינו את זה, אני לא ממש בטוח. מכבי ראשון מצמצם את פערים. הפועל ראשון בא מהפינה, חממי שם את זה בפנים. שער בכורה לעוז חממי, שער בכורה במחצית הזו לחן בירנבאום, וזה השני שלו במשחק. 14-11 השערים שערים מהסוג הזה מכבי ראשון צריכה כדי גם שער מאוד חשוב מורלי כדור נפלא ולוקח את זה לא חשוב הוא ממשיך במפגן של המחצית הראשונה הצליחה מדהימה שימול הוא נפתח בוא נע תשמע מדהים מדהים חשוב מורלי והכל זה עבודת רגליים הכוח המתפרד שהוא יצא קדימה והתגובה של הפועל ראשון באה מיטל אל השחולים תשמע, אם יוליאן הוא לוקח כדור מהפינה, שהוא שואל פינה טוב אתה הבין, אני הייתי הולך על שקלושי כבר בשלב המוקדם הזה של המחצית צרפתי ממהר למיימון, הפועל רוצה שוב להגדיל את היתרון שלה מיימון! איזה ביצוע! חייפי זיה של הפועל לא מגיע לשער, אה? מה זה מגיע? ניסה להרחיב את חומות האולם 16-11, פתיחה פנטסטית של הפועל בירנבאום מבקש להחליף כדור אני רואה את השער הזה שוב של עידן שים
שימו לב איך הוא הולך עם הכתף, מסתיר את הכדור. שים לב אבל... ליוליאן סטראט, כל הזמן יש לו את האופציה, או למסור, או לזרוק, ואף אחד לא יודע מה הוא עושה. כן, שים לב לעבודה של דדי אבל, תאמין שעמד, ולקח את השתיים של עידן, שלא יבוא בכלל להסתיר לו. שלוש דקות, במחצית השנייה. המומנטום של הפועל, לאנגליף, כדור טוב לרושקו שיעשה מזה גול, לא! סטויאקוביץ' גם איזה עוצר! סטויאקוביץ' עם 15 עצירות במשחק, והתגובה של לב! הפועל ראשון מתמוצצת! יתרון, לא, לא יתרון, צי השוואת יתרון. כן, שוב שישה שערים. הפועל ראשון בכלל לא צריכה לבזבז אנרגיות בהגנה עם אחוזים כאלה של מכבי ראשון, צריך לתת להם לזרוק. כי על כל המחמצה כזאת, עם הענישת מכבי ראשון ועוד שער ועוד שער, וההפרש רק סומנה. מה שהיא לא הצליחה לעשות אגב במחצית הראשונה, כי ההפרש היה יכול להיות גבוה בהרבה משישה שערים. להזכירכם, המחצית הראשונה הסתיימה רק בשלושה שערים להפועל. כדור משבעה מטרים. רושקה עושה נכון. לא יודע אם זה כל כך טוב למכבי ראשון. שתי דקות לשירי. הטרשטוק, הטרשטוק. גם רושקה או רק שירי? שירי בחוץ. לא, שתי דקות, שבעה מטר בסדר. לא, שבעה בסדר אני... האם רושקה? לא, רק שירי הוא חכה את החזרה. שירי בא בטענות לרושקה על הביתה שהוא שחרר אחרי שהוא נפל. מה, זה כל כך מיותר מבחינתו של גידי שירי? כן, אבל צריך לשים לב גם לדברים האלה. צריך לתת למשחק לגלוש מהלפסים האלה של הקטנות, של המרפקים, של הביתות. וסאר פרנקל לא אוהב את ההרחקה הזו, בואו נראה מה אוהב יואב נאמן. את סטויאקוביץ' או את הרשת? את סטויאקוביץ'! בואנה, הרבה זמן לא ראינו דבר כזה, בטח לא מעמד כזה. שוער שלוקח את כל חמש זריקות בשבעה מטר. עוד מעט... שקלוש יצטרך לזרוק, אוסטרט. חברים, זו הצגה, ובשביל זה סטויאקוביץ' הגיע לארץ. תשמע, עכשיו אין, הם כבר לא יודעים, בראש אתה כבר לא יודע לאן לזרוק. אתה מרגיש כמו שהוא חישב לך את הכל, אתה מבין? עכשיו גם עם כדורים עולים מעל המסגרת, זה גם עבודה שלו. הרשקוביץ', במהר. כדור הולך אל הפינה, חממי. סטרט לוקח כדור מצוין. יוליאן סטראט בסך הכל עם עצירה חמישית, שליש מכמות העצירות של סטויאקוביץ', והנה הגיע סניור לאנגליב. אין דווקא לאנגליב בזווית הלא נוחה מבחינתו, עם אני ביד. היה להפוכה. מצאת... מתערב. לקוש את הכדור. לאנגליב עם שער ראשון, חמישה היו לו במשחק הראשון. מיימון. צרפתי עם חממי, שוב צרפתי, שוב מיימון, מי עושה כדור שם? מיימון, עובר שער נוסף, רביעי במשחק. מיימון בלי יד, עושה מה הוא רוצה. ירידה מצוינת ההגנה של הפועל ראשון. כמה עידן משמעותי להפועל ראשון. עוד עצירה של סטויאקוביץ'. הם עושים לו את זה קל, בחצי גובה. מעלים את המאזן שלו לאזור ה-50% עצירות. שמע, אני לא יודע אם הם עושים לו קל, הם פשוט מחפשים את הדרך, הם לא מוצאים אותה. ולהפועל ראשון הכל זורם. טל הרשקוביץ'. גילת חייב, יתרון סי, גילת חייב להחליט שוער. טל הרשקוביץ' מצוין, סיומת נהדרת. סיומת נהדרת של הרשקוביץ', מראה לנו כל משחק, מגוון צריקות. מראה לנו שהוא לא מתרגש גם כשלא הולך לו. יופי של שחקן. טל הרשקוביץ' נותן כאן בשקט מנה של שערים, זה השער החמישי. הוא מוביל בסקור יחד עם מוטוליה, את המבקיעים של הפועל ראשון. מוטוליה כבש פעמיים מהקו. מריאן. לבד, מריאן, סטויאקוביץ' גם את זה עוצר! והפעם לוזון כובש! איזה שוער! שישה שערי הפרש להפועל. והפתיחה של הפועל ראשון במחצית הזאת עוד יותר טובה מבחינת המשחק שלה. משהו מת במכבי במשחק שלה, אני עוד לא מבין...
למה בהגנה לא דזים? למה לא הגנה יותר אגרסיבית? עכשיו גילת אור מנסה שמירה אישית על גדוליה. זה מה שנקרא too high, too low, too late. מההתחלה, עכשיו, אדם עשה כאן מה הוא רצה. אבל זה מבחינתו גם איזשהו... הוא רוצה להרגיש את השטח גם במשחקים הבאים. עוד אחד של הרשקוביץ, אבל הפעם סטרט מוכן. מכבי ממהרת, חייבת גול בהתקפה הזו. לנגלב, נאמן, שירי נכנס, וצריך לקבל שם עזרה. שירי נכנס מלא אנרגיות לאחר שהוא רק בשתי דקות. שבע דקות ארבעים, מפתיחת המחצית השנייה. שישה שערים כבשה הפועל ראשון לציון, שלושה מכבי. אווירה נהדרת, זה משחק מצוין, ויש לנו סדרת גמר. אם בהגנה של מכבי הרוטוויילרים, אמיר ונדב לא מסוגלים לנטרל את ההתקפה של הפועל, הם בצרות. מכבי ראשון לא מצליחה למצוא פתרונות בהגנה להתקפה של הפועל ראשון. יותר מדי בקלות הפועל ראשון מגיע למצבים מאוד עמידה על היתר שקוביץ. רושקה. לנגלב, כדור טוב לרושקה, מריה. וייקח כדור, בוטוליה ויתר על שרבול אחד בחוצה. טוב, תראה, תראה איזה בית ספר להגנה, בוטוליה מחכה לו, נותן לו לעשות את התנועה, לא משתולל עליו. עיבוד כדור של מכבי, זה לא במקום. שירי, מחפש את עידן, יש לו קרוב את ערן צרפתי. בוטוליה עם חולצה קרועה, מריוס לב עם חולצה קרועה. לא נראה לי שהחולצות הלבנות של הפועל ראשון הן חולצות כדוריד. חולצות עם בלי גבוה. כדאי שהוציאו את הסט האדום בחזרה. עצירה טובה של סטרט מול הזריקה המהירה הזו של עידן. שבע עצירות שוער לסטרט. לנגלב כובש! חברים, לנגלב מספק את הסחורה. פועל ראשון צריכה גול. צרפתי, נה מיימון. בוטוליה נשמר שם אישית על ידי לנגלב. הכדור הזה צבוע בצבעי המלחמה של הפועל ראשון, שצריכה להתחיל ולחפש את השער. עוד מעט תונף היד למשחק פסיבי, ובוטוליה לא מתפשט בכל ה... בוטוליה, תראה, הוא עם שחקן שמלווה אותו כל התנועה ומשחרר את הזריקה כאילו אין עליו אף אחד. היית, אבל איך הוא הרזיף את הכדור נמוך? הרזיף את הכדור נמוך ו... שחרר אותו ברגע שהוא בטח חומר. 20-14. הופה, נאמן שם נתן קליץ', אבל שם כדור ברשת בפעם הרביעית במשחק. שירי, לבד! וגם החוצה של שירי נקראה. לא רק לב עם חוצה קרועה, שירי עם חוצה קרועה, לב עם חוצה קרועה. מה קורה אם הן חולצות להמשיך את המשחק? אנחנו עם טוש על הגב, נצייר מספרים. תשמע, הצופות שלנו היו מאושרות. לראות את לב בלי חולצה? דווקא לב עושה לך? עניין של טעם וריח. פתירת השחקן רכבים ללא חולצה. הנה חטיפת הכדור, זה הולך למי? להרשקוביץ! כדור של הפועל ראשון. הוא לא ראה בכלל, הוא לא ראה את החטיפה לדעתי. פלד. גיא כהן מצטרף, הנה גיא כהן, עידן מימון, דל הרשקוביץ, חממי ובוטוליה.
באמצע דדי פרץ. מסירה לא טובה של גיא כהן. עיבוד כדור. עיבוד כדור שלישי ברציפות. שוב הפועל ראשון חובה את סדרת רצף העיבודים בדיוק פה בחלק השלישי של המחצית הראשונה. ביצוע מצוין לאמיר אהרון. והגנה של הפועל ראשון, ביטול יפה, חלם. אמיר אהרון עם שער ראשון בסדרה הזו. ברוך הבא. בוטוליה, כהן. הגנה צפופה של מכבי ראשון. כהן. הופה. רובין ופרץ וגיא כהן. רובין ידענו שהוא בחור קשוח. הוא מושך איתו את פרץ ואת גיא כהן. לא חביבי, לא אותנו. אנחנו סוגרים 12 דקות במחצית השנייה. יש עוד הרבה מאוד זמן, אבל ארבעה שערים, האם זה יספיק להפועל ראשון? מימון, אממי, הרשקוביץ, יופי של תנועה בהתקפה של הפועל ראשון. למרות העצירה, פשוט תנועה נהדרת בהתקפה של הפועל ראשון, ש... לא, פשוט רק נגד היד שלו. פרקת ההגנה של... שתי דקות למריוס לב. כן, אבל עדיין, מכבי ראשון. יעקוביץ' פשוט. צריך לראות מה קרה לאריאל רוזנטל. אריאל רוזנטל, תשמע, הוא אוכל פה זן בחבל על הזמן. לא, זה אדום, זה לא שתי דקות. זה אדום. זה מכה לצוואר, זה אדום. שתי דקות זה שאתה תופס אותו ואתה נכנס אותו פנימה. זה גם מה שרוזנטל. יש מהשופטים. אדום, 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 רבותיי, אדום. הקלו השופטים במקרה הזה. צריך לראות את זה שוב. כן, זה צריך להיות אדום. התכוון, לא התכוון, זה ממש לא משנה. היד הייתה מונפת לגובה הצוואר. היה חייב להישנף כרטיס אדום. עכשיו רושקה. סוף סוף הבקיעו משבעה מטר. שער ראשון משבעה מטרים למכבי ראשון לציון. ב-33 דקות של משחק. 43 דקות של משחק. חבר'ה כאן עם הזבות, מחרישים אוזניים. הפועל ראשון ממשיכה עם משחק התקפה תקוע. 20-17, כבר הובילו בשבעה שערי הפרש. וזו הזדמנות של מכבי ראשון, כי ביתרון מספרי כרגע. לא יכולה לאפשר לגיא כהן להיכנס ולטייל ככה בהגנה. היא חייבת סטופ כרגע, חייבת עצירה בהגנה, לעשות משהו כדי לכל המשחק. בוטוליה. אני אומר אישית עליו, זה אישית עליו. אישית עליו, זה אישית עליו. זה מחדל, זה מחדל של ההגנה של מכבי ראשון. עזוב, המחדל הוא שאתה לא לוקח אותו אישית עד הסוף עכשיו. אין, הוא היחיד שיכול לסחבון מכלום. 21-17 הפועל, מכבי ניצחה במשחק הראשון 30-25. סטויאקוביץ' ממשיך במפגן מעורר ההשראה שלו. כל פעם עושה את זה בצורה אחרת, הוא נותן ליואב נאמן לזרוק את הקצר, סוגר לו את הארוך, ובשנייה האחרונה בצורה מושלמת מרים את הרגל ולוקח לו את הכדור. כל פעם בצורה אחרת, פעם משאיר את הקצר, משאיר את הארוך, לוקח את הקצר ובשנייה האחרונה סוגר את הארוך. פשוט נהדר, סביבה פה. גיא כהן. מה זה? זו לא הייתה עבירה? משהו בהחלטה של השופטים, לא, משהו שם לא ברור, אבל לוזון
לא מתחשב בשופטים, שם כדור שני ברשת, 21-18. איזה גול חשוב לאופר לוזון, מה אתה אומר על זה? אין כאן עבירה? לא, זה גבולי, עוד פעם צריך לראות זה שוב, הייתה עבירה של רובין. מה, רובין הלך, הלו, בום? לא, לא, זה עבירה תוקף, עבירה תוקף. גיא כהן, קוטוליה. מימון, רוזנטל שם עין על מימון. מימון נותן כדור בפינה, להרשקוביץ יפה מאוד הביצוע. עושה עבודה יפה, ילד מוכתר מאוד. שישה שערים. לא סופר אף אחד ממטר. משחק השיא שלו בפלייאוף, שבעה שערים מול אסא תל אביב, במשחק השלישי שאותו ניצחה הפועל ראשון. וכמה פלייאופים יש לו? דן הרשקוביץ היום עם השישי. סטויאקוביץ' עוצר גם את זה. המשחק של סטויאקוביץ', האימפקט שלו הוא לא רק לגבי המשחק הזה. כי ביום שישי יש עוד משחק, והשחקנים של מכבי ראשון צריכים לעמוד מולו שוב. אני לא חושב שאפשר לשחזר משחק. תשמע, הוא לא מיה. אתמול ראיתי אותו מיה שהוא באמת עילוי, אבל אני לא ממש תחוד אותו משחק כזה. הוא נותן משחק מדהים פשוט. מדהים. טוב, זה עובר כאן את הגבול רגע אחד בעניין של התחממות וטורים גבוהים. איזו עצירה של סטויאקוביץ' מול הסריקה הנפלאה הזו של פיליפ מריאן. 21 עצירות שוער, זו הצגה שהרבה זמן לא נשכח. איבוד כדור, איזו שטות של בוטוליה, רוזנטל מעניש. משחק התקפה של ראשון במחצית הזו באמת יפה לעין. תגיד מה שתגיד, מסודר, הרבה תרגילים, ולא לוקחים את בוטוליה אישית להרחיק אותו 12 בשם מטר מהשאר, אם הוא לא מבקיע הוא מוסר. הפועל ראשון הייתה גם בחיסרון מספרי בהגנה הזאת, כי הם לא הספיקו לעשות חילוף הגנה התקפה. ועדיין מכבי ראשון נותנת לו להסתובב בתוך 9 מטרים, 7-8 מטרים. תחזיק אותו 12 מטר מהשאר, 12 מטר מהשאר, אישית, מה יהיה יהיה? אקרמן, מה קורה במכבי ראשון? גלעד מאור שם עין על בויאן בוטוליה. אכן שם עין על בוטוליה, מבקש בהגנה שלו לצריך 5-1, האחד זה שמירה על בויאן בוטוליה, וגלעד מאור מאוד בטוח בקבוצה שלו, הוא אומר להם, אל תדאגו, אנחנו מנצחים באחד את המשחק הזה. לישר הזה של רושקה, יגשים את החזון הזה של גלעד מאור, יואן רושקה עם שער שלישי. והפועל ראשון מאבד את כדור, גם מכבי. מחזירה בעיבוד על עיבוד. ומכבי עושה הכל בשביל שהפועל תנצח את המשחק. החמצות, עיבודי כדור. נזמין אתכם לבחור את השחקן המצטיין אס-אמס עם המילה השחקן ואת 855. אחת אחת, אולי תזכו בפרס. הכי בטוח, הכי כדאי, תמיד איתך, יונט. כי לכל שבוע יש סוף שבוע. שברולט אורלנדו, רכב פנאי עם 7 מקומות ישיבה. קולומביה דריין מייקר, כמו סנדלים, אבל ביפה. 17 דקות וחצי מפתיחת המחצית השנייה. 23-20 הפועל. קצב הפקעת השוערים של הפועל ראשון יורד, זו מגמה לא טובה, כדור מצוין, תראו את לב איזו סיומת, כדור נפלא של בוטוליה ולב נפצע. אני לא מבין למה לא עוצרים את המשחק עכשיו. מיני ופלט קיבלו את הקריאה הזו, ראינו את, צריך לראות שוב את הסיומת של לב, טכניקה נצוינת, האסיסט הנהדר של בוטוליה, העבירה של רובין. ורובין לא יכול לשמור על לב כשהוא מאחוריו.
הוא לא יכול למנוע ממנו את קבלת הכדור, וכשהוא תופס את הכדור על קו 6 מטרים, אין לו מה לעשות. הוא יצא בזול משתי דקות עכשיו. שוב, 12 דקות לסיום. אסיס שוב של בוטוליה, ועדיין נותנים לו לעשות במתחש מה שהוא רוצה. או לזרוק, או למסור. לא סתם, לא סתם חצי ליגה אחרי השחקן הזה. אני לא יודע אם הוא ישחק בהפועל ראשון שנה הבאה או לא, אבל... פשוט שחקן הכי טוב שנראה פה בשנה הבאה. עוד מעט השעון יתחיל לרוץ בכיוון נקודת הסיום שלנו. המשחק השני בסדרת הגמר שמכבי ביתרון 1-0 עם ניצחון במשחק הראשון בבית. הסדרה תקפוץ קילומטר מכאן לכיוון מזרח ביום שישי הקרוב, 3:45. אנחנו עם המשחק השלישי בסדרה הזאת. חפירה פנימה של רוזנטל, הפועל בהגנה. בוטוליה עם שמירה מצוינת. נושקה, רייקון חומק אותו מרוב אהבה. זה בראשון... העבירה מצוין את, את השעון. השעון נספרי, עכשיו לוזון חזר. צריכה לבוא. הזריקה של מכבי ראשון. מה, פיליפ מריאן, שוב. 22 עצירות של תומיסלב סטויאקוביץ'. עכשיו התגובה של הפועל. סטויאקוביץ' פשוט חיכה לו, ראה את התנועה שלו, הוא חיכה לו עם הזריקה לשם, הוא ידע שרק לשם הוא יכול לזרוק. בוטוליה סגר את המסלול הקצר, סטויאקוביץ' לקח את הארון. עוד הזדמנות לפיליפ מריאן, זה 24-20, ושוב סטויאקוביץ'. בוא, זו הצגה שאנחנו לא זוכרים תופעה כזו. מה, רוזנטל רוצה פנדל? שבע מטר. אני לא יודע אם לא עדיף... אבל תשמע, אני לא זוכר כזאת, בטח לא בשנים האחרונות, נותן פה הצגה. אני לא יודע מה האחוזים שלו היום על זה. לא, אתה עושה חשבון 23 עצירות על... בקלות יותר מ-60%. אתה הבין, וזה לא יקרה לו, זה קשה לשחזר מספיק. אז אחרי המשחק הרע שהיה לו ביום שישי בבית מכבי, הוא פתח רע, הוחלף בשלב מאוד מוקדם. מזכיר שהוא גם גורר פציעה, אבל כנראה שהוא השאיר אותה מאחור ועכשיו הכל בסדר. אנחנו בעשר הדקות האחרונות. הנה מיימון, עצירה של לוזון. רובין שם בעימות לא ברור עם חממי. בוטוליה, דרשי קלושי, קיבל תאבות ממה שהוא רואה בצד השני. ציבות כדור. תגובות בהירות, חדות, הפועל ראשון החליטה שהיא רוצה את המשחק הזה. בוטוליה עם שמינייה. וכרגע היא גם מוחקת את ההפרש. אדום אמר, מה קרה פה? אני ראיתי את הכרטיס האדום מאז של השופט, אבל זה... חבר'ה, בואו לפה! אריאל, מה זה? בואו נהיה רגע מוקזים! בואו נאמר דבר אחד... אבל בואו נאמר דבר אחד, שהשיפור לא מדהים, לא ברמה עם המשחק מבחינת השעות של הפועל ראשון. אריאל, אתה קיצוני שמצטרף בגן ההתקפה. כולם הולך על גן, לא אישית, קדמי. אמיר, אתה אישית על בוטוליה לכל מקום. עופר ורובין נשארים
על הרשקוביץ מיימון. אתה זה שמחליט, יורד, לוחץ, לנסות להפתיע, אין ברירה, זה חמש הפרש. יאללה, קדימה. טוב, טומיסלב סטויאקוביץ' חתום על משחק מדהים הערב. היו לו 13 במחצית הראשונה, יש לו עוד 10 עצירות במחצית השנייה. הבחור פשוט נועל את השער. פשוט סוגר את הזוויות כל כך נכון. בטיימינג הנכון. מה קורה בהפועל אקרמן? הגנה, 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 זה מה שמדבר סם פרנקל, השחקנים שלו, כל הזמן הוא רק מזכיר את העניין הזה, על העניין של הריבאונד גם הוא מדבר, שמכבי ראשון לציון יותר מפוקסת על הכדורים החוזרים שחוזרים מהשוער מתומה, והוא רק מקווה שהיכולת של השוער שלו תמשיך. ותומיסלב סטויאקוביץ' שבינתיים מספק את הסחורה על החודש האחרון, שהוא בקושי יציג סחורה. תשמע, בהפועל גם צריכים לחשוב על ההפרש, שהם לא יתפסו עוד יום כזה של שוער בסדרה הזאת. לא תקבל פה... מסכים איתך לחלוטין בעניין הזה, חמישה שערים, הם יכולים לסיים הרבה יותר גבוה. לא תקבל פה 25 עצירות משוער בשלושת המשחקים של החור, אם זה יגיע לשלושה. תשמע, עד עכשיו, במהלך העונה, הפועל ראשון, כל משחק חשוב, כל משחק של מאני טיים, נתנה הצגות מהסוג הזה. רושקה קוקש. כולל סטויאקוביץ', ואם הסדרה הזאת הולכת לחמישה משחקים, גם שזה יהיה בבית מכבי, הפועל ראשון... הפיכה הרבה הרבה בגרות השנה. אני מבין את הלב האדום שלך, זה מובן לנו, אבל אנחנו ראינו גם את הפועל ראשון במשחקים, כמו המשחק למשל, כמו למשל במפול, עם אסה, הייתה הקרבה, אבל הרבה מזל. או בהחלט, אבל הפועל ראשון, תראה, לא שהיא שמרה לי יציבות לאורך העונה, אבל במשחקים של מאני טיים, פשוט הצליחה להתעלות. מיימון בא, מיימון ביד שמאל, איזה גול לידן. חמישה שערים לעידן מיימון. עכשיו מכבי ראשון מתגלגלת בכיוון השער. יש לה 7.5 דקות להקטין, לצמצם נזקים. לא, זה עוד הרבה זמן, אתה יכול לעשות הרבה נזק. 7.5 דקות. גם אתה דיברת על הנושא של ההפרש, הוא גם חשוב. רוזנטל, זריקה מצוינת. אריאל עם שער רביעי במשחק. הרשקוביץ, גיא כהן, משאיר את הכדור בפינה לרוזנטל, מי שגדל במכבי ראשון ולובש את המדים של הפועל, עידן מיימון. לוזון עוצר, בדרך כלל בטוח. עידן, בוטוליה לא פנוי, איבוד כדור. לא ברור לי על מה השריקה, אבל... לא ברור על מה השריקה, ועידן לוקח את הקטע ובועט בכדור, ואז לא יכול להסתכל עליו. מה זה? אדום או... הרחקה. תחם עלי אדום, מה פלובני. שמע, זה בסוף יגיע. בוטוליה מורחק, וזה חור גדול, הרחקה השנייה שלו, חור גדול. בהפועל ראשון. מה אתם אומרים? הנה בא בוטוליה. צריך לראות אם היד הייתה מונפת אל הפנים. היא הייתה, הגיעה לפנים של רוזנטל. אז מה סיכמנו? שתי דקות או אדום? שתי דקות. לא פספסנו כלום. לא, לא, לא היה פה אדום. עבירה של שתי דקות. הם חלבים היום, הבנתי. לא, מה זה לא אדום. אתה רוצה דם, אתה... חס וחום. 26-22 לנגלין לרוזנטל, מריאן, רושקה, שוב מריאן, הנה רוזנטל, לוזון פותח שם, כדור מצוין ליאור נאמן, בורח לו, מה אומרים השופטים, הכדור נשאר, של מכבי ראשון, לנגלין, 6 דקות אחרונות, או מריאן, איזו עצירה, איזו עצירה של סטויאקוביץ'. הוא היה בכיוון השני! יכול להיות שזו הצירה של משחק, אינסטינקטינג. הממדים שלו והגמישות שלו מאפשרים לו, אין הרבה שוערים בארץ שיכולים להשאיר את הרגל בארוך ולקחת את כל הגוף לקצר. אבל אל תשכח דבר אחד, שהוא כבר היה בתנועה, זה יותר מה. הרגל זזה באינץ'.
אבל כל הכבוד לו, תשמע, יום גדול שלו. אי אפשר ככה בנו כלום. זה לדעתי הייתה עצירה של משחק. רוזנטל נותן את זה לצרפתי קרוב, צרפתי מנסה לבד. לוזון, איבוד כדור של צרפתי, הפועל עושה שטויות בהתקפה. שיקה מוצלקת. עובר את רוזנטל, מכבי ראשון יכולה עכשיו להפקיע שער מצמק. הנה רושקה, רושקה נעצר! כדור בשבעה מטרים. בהחלט, מוצדק, עימות מצוין במהלך הזה. מכבי משתמשת בכל העוצמות, בכל הכלים שלה בהתקפה. יש לה 5 דקות. רושקה כובש, שער חשוב שלו, שער מספר 5, השני מהקו. 26, 23. והפועל ראשון תנסה להעביר את הזמן עד שבוטוליה יחזור. צריכה להעביר את הזמן עד הסוף, בכדי לצאת מכאן מנצחת, בכדי להשוות את הסדרה, ולא, היא עלולה להסתבר. היא חייבת שער בהתקפה, זו יש שם עבירה של אופר לוזון. השעון לא מחכה לאף אחד, צרפתי, הנה גיא כהן, גיא מהיר, בפינה לרוזנטל, רוזנטל עולה, מחטיא את השער, ועכשיו זו התקפה הקריטית של מכבי ראשון, שיכולה לבשל כאן גרמה, הנה לאנגלית, תזכרו מה שאמר גלעד מאור, אנחנו מנצחים בשער אחד. ארבע דקות לסיום. פיליפ מריאן, הקהל של מכבי ראשון, עכשיו חם וערני. פיליפ מריאן, כדור נפלא, איזה יופי! בירנבאום משלים את האסיסט הגדול הזה, רק 2 להפועל ראשון. בירנבאום נכנס לפינה כדי לרדת, לחטוף כבירות שני. בירנבאום הזה בסמץ, ולזכור שמכבי ראשון בלי גל אברהם. עכשיו יחזור במקום גלעד מאור ינסה מהלך של שחקן נוסף במקום שוער. אין לו מה להפסיד. היי, דיפנס אין דיפנס טו מינר. אין דיפנס, דיפנס. טל, קדמי. עידן אחד, יוטו. מריוס, יוטו איר. מריוס, טרי. רגע. מריוס טרי, גידי 2, גיא אתה מתחלף עם גידי, ואתה יורק אחד, רק חילוף אחד. עוד גיא או ערן, מישהו בברקד יורד לחילוף. גיא חוזר, אתה בא לחילוף, בסדר? כל אחד גידי ועשה לאחד. בהתקפה, היי, אפשר לעשות את השש, תעשו הצוות, תעשו מקשרים. שניים אישים. טוב, שר קודם כל... אייל לחמן שנמצא כאן ביציע, עוד חובב כדוריד. הבן שלו אגב משחק ברעננה. שר רוצה מינימום חילופי הגנה, התקפה, הוא רוצה ירידה מהירה להגנה. בטח ובטח אם הוא לא יפקיע, אם הוא לא יקבל שער מהתקפה שלו. בהתקפה הזכירו לו שמכבי ראשון שומרת עם שני שחקנים באישית, הוא מבקש חיתוכים לקו. אני מניח שזה של השחקנים שבאישית. מימון כובש שער סופר חשוב, אקרמן ידבר ממכבי. אם ביום כמו של טומיסלב סטויאקוביץ' הם לא מנצחים אותנו ב-15 שערים הפרש, אומר גלעד מאור לשחקנים שלו, אז אנחנו יכולים גם לנצח את המשחק אם אנחנו נראים מה ככה עד עכשיו. הוא מדבר על הזריקות של הפועל ראשון, שימו לב, הכדורים מוכרים רק למיימון ובוטוליה. האמת שהוא צודק, אתה מסתכל על ההפתעות של מכבי ראשון ועל היום הענק של סטויאקוביץ'. הפועל ראשון בגדול זה בוטוליה ועידן, עם מאמץ גדול של החבר'ה בהגנה. והרשקוביץ' כמובן. אני לא שומע. הרשקוביץ כמובן בתוך החבילה לא, הזו. כן, אני אומר הרשקוביץ, אבל הרשקוביץ כאילו לא מייצר, הוא עושה עבודה גדולה. וגם הרבה שחקנים בהגנה, מריוס קרפ עושה עבודה גדולה בהגנה. אבל התקפית זה בוטוליה ועידן. בוטוליה בהגנה, בלי שהשופטים רואים, מוריד את השחקנים של מכבי ראשון, עכשיו מוריד את לוזון. אחד אחרי השני, עכשיו מוריד את לוזון ולמזלו, לא הורחק בפעם השלישית.
והוא צריך להיזהר כי אנחנו עוד מעט נכנסים לדקה האחרונה. הוא שחקן עם המון המון ניסיון, גם כשהוא עושה את זה, זה לא נראה כאילו זה בא ממנו. מכבי ראשון מוותרת על שוער גל אברהם עם עבודת השוער למריאן, רושקה, איפה הזריקה, סטויאקוביץ' הבין את הפטנט ועושה מה שהוא רוצה בשער. הנה המתפרצת, אבל הם מחכים והם עכשיו פשוט אוכלים את השעון, לאט ובטוח. רוזנטל, עכשיו ההפרש צריך לדבר. שירי יפנה מקום לגיא כהן וחילופי הגנה התקפה. הרשקוביץ לרוזנטל. גיא כהן לוקח כדור. מי מפנה שם שטח? פחות משתיים וחצי דקות לסיום, גל כהן. גיא כהן חוטף שם עבירה, אין שריקה, יש איבוד כדור. וגיא כהן חטף בהתקפה הזו זבנג'ה. בעבירה הזו של רוזנטל, אני לא מבין את השריקה הזו לעבירת תוקף. לא מצליח להבין את העבירה, אני חייב להסכים עם סאר פרנקל. כבר הפעם הקודמת גיא נכנס ממש עם הגוף לתוך הגוף של רוזנטל, הפעם היה הרבה יותר גבולי, אפשר היה לשמור כאן עבירה לזכות גיא כהן. הכדור הזה נשאר של מכבי ראשון לציון, מריאן, רושקה, מכבי ראשון חייבת להרגיע, דקה 55 לסיום, רושקה נותן את זה שם לנאמן, נאמן מנסה לייצר זווית זריקה נוחה, שריקה לעבירה. עבירה מצוינת של בוטוליה, בוטוליה נותן פה הגנה אדירה, פשוט סוגר זוויות מסירה, ושומר על מריאן באותו זמן, בבית ספר. דקה 47 לסיום. זה מהעמדה שלו בטיימינג הנכון לסגור את המסירה של יואב נאמן שניסה לדלג למריאן. קבי ראשון יכולה לשחק על הפרש, יכולה, אתם יודעים מה, אפילו לעשות כאן משהו דרמטי. יש זמן, יש זמן במשחק. המשחק הזה יש על הפועל ראשון, השאלה באיזה פרש. אני עדיין לא סוגר אותו. לוזון, מריאן, גם את זה סטויאקוביץ' לוקח. מריאן, עכשיו תסוגר אותו כבר. One Man Show, זה הסיפור של סטויאקוביץ' עם 27 עצירות שוער בערב מדהים. 60 שניות לסיום. ועדיין מכבי ראשון הבקיע 24 שערים. אז תחשוב. תחשוב שאם היה יוצא את הממוצע, אוקיי, ממוצע גבוה, טוב, מכבי חוגג של ה-38%, מכבי הייתה בו ב-35 שערים. מימון, הפועל בדרך לעוד איבוד כדור, אבל מימון לא מאפשר את זה. גיא כהן, עבודת הגנה מצוינת, הכדור של הפועל ראשון לציון, השעון לעוד דקה 0-5. תומיסלב סטויאקוביץ' הוא השחקן המצטיין, אחד מכם או אחת מכם שבחרו בתומיסלב סטויאקוביץ' יוכל לזכות בפרס. הכי בטוח, הכי כדאי, תמיד איתך, יונט. כי לכל שבוע יש סוף שבוע. שברולט אורלנדו, רכב פנאי עם 7 מקומות ישיבה. קולומביה דריינמייקר, כמו סנדלית, אבל ביפה. עכשיו זה הכל עניין של הפרש, מכבי ראשון תשמח לצאת מכאן עם הפסד בין שני שערים. הפועל ראשון לציון אולי חולמת על 4. מכבי ראשון תוריד שעון. הזריקה צריכה להגיע בהקדם, השופטים עוד מעט ירימו יד למשחק פסיבי של מכבי ראשון. עוד שנייה ועוד שנייה, רושקה, יציאה של איבוד כדור של מכבי ראשון לציון. מימון, רוזנטל סוגר אותו טוב. 25 שניות אחרונות. יוני רוזנטל מול אריאל רוזנטל, היום הזה שייך ליוני. הפועל ראשון תשווה את הסדרה לאחת אחת. יש עבירה על יוני רוזנטל, 10 שניות אחרונות. הפועל ראשון מתרוממת. וזה שער חשוב של בויאן בוטוליה. איזה שחקן, איזה שערים. תשעה שערים הערב, 28, 24, סדרת הכפר. פשוט עושה מה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה.
תשמע, מי שבר לי את התחזית.